שלום לכם וברוכים הבאים לפרק שלום לכם וברוכים הבאים לפרק 2 של לשרוד בסורווייבל. כאן איתנו שקי צירוע, השעה 11 בבוקר, התאריך 15/5/2013. הגרסה של מיינקראפט הנוכחית היא 1.5.2. הייתה לנו בעיה קטנה. הסרטון הקודם היה לנו סדרה שלמה, הגענו לפרק 4 כבר, וזה מה שקרה. הסרטון זה הוסר מכיוון שהוא ארוך מדי. אז מעכשיו אני מעלה סרטונים באורך של רבע שעה בלבד. כן, רק רבע שעה. זה הקצבת זמן שלי. טוב, אז בואו ניכנס למיינקראפט, כדי שלא יקרה לנו מה שקרה בגרסה הקודמת. בגרסה הקודמת, זה היה בעלנו. לא בגרסה הקודמת, לא בגרסה הקודמת. בפרקים הקודמים. הוא כבר... אז נכון, השפה המוזרה הזאת במיינקראפט, יש כמה דברים שרציתי לדבר איתי. השפה המוזרה הזאת במיינקראפט זה פשוט רוצח עם המדלדל. לא סתם. הגרסה המוזרה הזאת במיינקראפט, גרסה. מה אני עם גרסאות שלי? השפה המוזרה הזאת במיינקראפט זה רוסית. הייתם מאמינים? רוסית. הנה, זה היה הסדרה הקודמת, אני אראה לכם. זאת הייתה הגרסה הקודמת. זל. לא. זאת הייתה הגרסה הקודמת. זאת הייתה הגרסה הקודמת. ואני לא צריך אותה יותר. זה הבלמה. ואני לא צריך אותה יותר. ואנחנו מוכרים אותה. בוא נעשה חדש. נקרא לו רוסית, עוד פעם רוסית. אני רוצה שהסיד יהיה שקד 5678. בואו נתחיל. שנייה, נראה לי שעשיתי את זה עם גיים מוד. נבדוק. לא, נראה לי שעשיתי את זה עם גיים מוד. I like this. אבל הבעיה היא שאין לנו כאן עצים. מלא, אנדרמן. עוד אנדרמן. לא, זה אנדרמן. לא להסתכל בעניין. מה, זה לא שומעים כלום? לא יצא לי עולם יותר. נראה לי שאני מחליף עולם.
אוי, נכון, יוטיוב עושה את זה איתי. עוד שנייה. כן, זה על הכי מהיר. ואין סאונד. מה זה MC? טוב, מצטער על זה, אני אעשה עולם חדש. מלא. צריך עולם חדש. אני בודק אם יש כאן עצים. לא. איזה לאגים. וואי, עולם לאגים. אני מוחק על זה. גם כי... אני מוכר... אם תראו... או... מה זה? כן. או... מה זה בכלל? טוב. וצ'פטר 5. נקרא לו... ו-survival. אני מצטער שלא עשינו כלום בפרק הזה. לא אמרתי שסגרנו, אבל יש לנו עוד 3 דקות. כל פרק אנחנו נסיים עם שאלה. אני אראה לכם את העולם הזה, אתם תראו אותו, אני אחצוב קצת עצים. יש לנו הרי 7 דקות. סליחה, 8 דקות. וואי, אני שונא את הלאג הזה. מה? יואו, כבר יש לי רעיון לשאלה של הפרק. בגלל שאין לי כל כך מה לעשות כאן, הפרק הזה יהיה קצר עד שתכתבו לי בתגובות אם מישהו רוצה להשתתף איתי. אני אשמח מאוד אם מישהו רוצה. וגם זה עולם לאגר. אז גם אני אחליף עולם ויהיה לנו עולם אחר לפעם הבאה. ואני לא אשיג כלום, נשבע לכם. לא אשיג כלום. נשבע לכם במה שאתם רוצים, אני לא אשיג כלום. אז בפרק הבא אנחנו נחזור עם עולם חדש. טוב, ביי לכם. כן, הפרק היום היה קצר. אני אגיד לכם גם למה. פשוט זה גם עולם חר. אין מה לעשות. פנפין. זה עולם מאפן. כמו שאתם רואים, יש בו לאגים, זה עולם לאגים, הכל לאגר כאן. וגם אין לי כל כך מה לעשות בפרק, מלבד קצת. אז תכתבו לי הכל לפרק הבא. מודים, האקים, אימא'לה, כל מיני דברים.
אז